ישראל רואה בחומרה את ההתקפות עליה ועל יישוביה על ידי החמאס והג'יהאד האסלאמי מרצועת עזה. צה"ל יגיב בעוצמה רבה על ההתקפות הללו. ישראל תגבה מחיר כבד מכל מי שמנסה לפגוע בה, ואנו רואים בחמאס כנושא באחריות למנוע התקפות אלה נגדנו. אתה הזכרת, אריה, את סוריה ואת הצפון, או לא הזכרת את סוריה, אני אעשה זאת, כי הרי הדבר הזה חשוב בפורום הזה וחשוב למדינה כולה. לגבי סוריה, העברתי פעמים רבות מהם הקווים האדומים שלנו, ואנו אוכפים אותם בלי פשרות. לא ניתן לאיראן להתבסס צבאית בסוריה ולפעול משם נגדנו, וגם לא להעביר נשק מסוכן מסוריה ללבנון או לייצר אותו בלבנון. אני מבקש לחדד. אנחנו פועלים נגד התבססות צבאית איראנית בכל שטחה של סוריה. איננו מסתפקים בהסתלקות איראנית מדרום סוריה בלבד. הטילים ארוכי הטווח שאיראן פועלת להציב בסוריה יסכנו אותנו גם מעבר לטווח של כמה קילומטרים בדרום סוריה. ולכן איראן צריכה לשאת מסוריה כולה. איננו שותפים להבנות כאילו הסכמנו לפחות מזה. בכל מקרה, תמיד נפעל על פי האינטרסים הביטחוניים שלנו, עם או בלי הבנות. נגן על עצמנו בכוחות עצמנו, מלוכדים, מאוחדים ונחושים להבטיח את ביטחוננו ואת עתידנו.